זה שמיים וארץ. פשוט רבותיי היקרים, התכנסנו לרגל מלות 30 יום לסילוקה של המנוחה הנכבדה ליליאן בת פרונס אשת חנניה, שנפטרה לבית עולמה בערב פקידת חודשה. בגמרא הקדושה שבת דרשו רבותינו על הפסוק והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. אמרו רבותינו תנה לו כמו שנתנה לך. כמו שאדם קיבל את הנפש, הוא בר ברחם אמו בלי שום פגם, בלי שום שרח, בלי טעות, ככה שיחזיר אותה נקייה וטהורה. יש לנו באמת שלושה חלקים בנפש, בנפש, רוח ונשמה. הנשמה משכנה במוח, הרוח משכנה בלב, והנפש משכנה בכבד. בזמן הפטירה הנשמה זזה, הנשמה עצמה יש לה שבעה מקיפים. כל יום מקיף אחד מסתלק, בתום השבעה משפחה מגיעים לקבר, הם יוצאים משם, גם הנשמה מסתלקת למקום שלה בעולמות העליונים. אחר כך מגיע ה-30 עכשיו, גם הרוח נפרדת. הרוח, הזמן שלה גם ככה. בתום ה-30 מחר יצאו המשפחה מהקבר, וגם הרוח תשוב אל מקומה. והנפש תשוב אל מקומה מתי? בתום 12 חודשים. למעט חלק אחד קטן שהוא נשאר תמיד. נצח, וזה העצם המפורסמת שנקראת לוז, בטואל ונסקוי. זה העצם של היין, שנהגו מוצאי שבת, שהיא לא נהנית משום דבר, זולת סעודה רביעית. ושאדם מקפיד בסעודה רביעית, אם לא יכול בעמוץ אפילו בכזית של הורגה, או בכל דבר שהוא, לכבוד דוד המלך, בזה היא נהנית. והיא לא ניזוקת משום דבר. היה אבא האהוב שלנו, עטרת ראשון רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכר צדיק לברכה, רגיל לומר כאן, דברי כף החיים. הרב כף החיים הביא דברי רבנו ארי, הביאו את זה כמה וכמה מרבותינו, בעלי הקבלה והחסידות. כשהיה חטא צדת, אז כל החלקים בבריאה ניזוקו, למעט אותו חלק. למה העצם הזאת לא ניזוקה? בגלל שהיא לא נהנית משום דבר חוץ מסעודה רביעית. אז גם שבאה הכללה והגזרה של הנחש, הכל ניזוק והכל נפגע. צער הפרנסה תפס בכולם. שאר הכללות תפסו בכולם, לא תפס בכלום. גם שיש כיליון, גזירת כיליון על הגוף בקבר, הצם הזאת לא נחלט. המקובלים אומרים, אבא היה אומר, גם תעביר מחבש עליה, לא קורה לה כלום. גם אחרי 2,000 שנה, היא נשארת חזקה, כמו בחיים שלו. ראיתי פעם בזוהר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, דיבור נפלא מאוד, שמעצם הזאת, יחיה השם את האדם, בתחיית המתים. בתחיית המתים יהפוך אותה להיות רכה כמו גומי, וכל האדם מתפשט חזרה מאותה עצם. העצם הזאת מכילה את כל האדם בקטן. זה רק בא לומר לנו כמה מעלה יש לחלק שאין בו חטא. כמה זכות יש לאדם שאין בו חטא ופגם. כמה חשוב שאדם כבר חי בעולם הזה יעשה הכל לחיות נקי. להיות נקי וטהור, נקי וטהור, נקי וטהור. בלי שום מרעין בישין. כמה חשוב שאדם יישאר בלי פגם. לפעמים קורה טעות. בני אדם אנחנו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כי האפר אנחנו. החוכמה לא להישאר עם הטעות. היה טעות? יכול להיות.
אבל א', שלא יהיה עוד פעם, ב', לא להישאר עם הטעות. שזה סידרו לנו קריאת שמע על המיטה. בקריאת שמע שעל המיטה, סידרו לנו כמה דברים. אחד מהם וידוי. למה עושים וידוי? אומר רבנו הרי הקדוש, כדי שגם אם היה זה טעויות, שהכל יתוקן. שהנשמה לא תעלה בלילה עם חוסר. כאן בעולם הזה, לא יודעים מה זה ערך של חטא. גם לא יודעים ערך של מצווה. אבל למה לא יודעים מצוין? על זה אומר, כי הולך האדם אל בית עולמו. מה זה עולמו? לא עולמם. עולמו שכל אחד ואחד. אומרת הגמרא הקדושה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מתקן לכל צדיק וצדיק מדור לפי כבודו. כאן נמצאים כולם יחד, שם בכלל לא. לא קרב זה לזה. במה זה תלוי? בעומק המעשים, בפשטות של האדם, בכוונה התאורה לשם שמיים, בעירת שמיים של האדם, וזה דבר המעמיד, שמעמיד את האדם בגובה הנכון. כתוב בשער הגלגולים, אומר רבנו הרי הקדוש, גם אחרי 700 שנה משנפטר אדם, יש לו נחת שעושים לו אזכרה. למה יש לו נחת? בגלל הזיתים, המלפפונים, הלחמניה, הפשטדות, הדגים. אין לו נגיעה בזה. מה הוא צריך את הפשטדות? מה הוא צריך את הדגים? מה הוא צריך את העופות? אין לו נגיעה בזה. הפשטדות והדגים עושים לחיים. שיהיו מרוכזים ואלה משובדת ואלה מצב רוח. גם, אולי יעשו כמה ברכות, הברכות האלו יגנו על הנשמה. מה כן, כן הוא צריך? ללימוד תורה שעושים לכבודו. תפילות שעושים לזכרו. לקדישים שעושים לכבוד הנשמה שלו. וזה דבר מאוד גדול. בעיקר הישארות של האדם כאן, זה מה נשאר אחריו. המנוחה יקרה זכתה, להניח בנים הגונים. יזכר לטוב, לטובה ולברכה, בן היקר הגדול יואב, שמשמח אותם. הציע אותם מאפלה לאורה, מעבר ליום טוב. מכירים אותו הרבה שנים ברוך השם. איש חיל לתורה ולתעודה, למצוות ומעשים טובים. עם הרבה ברכה והרבה מרץ. לגדל כבוד השם בעולם. ארי כמתו, כשלאחרונה התחברנו. עכשיו מתחברים, מתחילים עם קורן גם מהלך. גם האחות היקרה, והגיס, ואביהם יזכר לטוב. שאומנם זכו להיות פרק חשוב וארוך במחיצתה של אמא. אבל ברצות השם, נחתם פרק א' ונכנסו לפרק ב', ומה אני מתכוון? כתוב בשולחן ערוך, יורה דעה, בהלכות כיבוד הורים, שכיבוד הורים מכבדו בחייו, מכבדו במותו. יש כיבוד הורים של החיים, יש כיבוד הורים של הנפטרים. האידיאל זה כיבוד הורים של החיים. אבל בלתי נמנע שיש גם פרק מסוים בחיים, פרק ב', יש גם כבוד של אחר החיים. פעם אמר לי יהודי מבוגר, סיפר לי משיח לפי תומו, שאמא שלו, עליה שלום, גם הייתה ישישה מאוד, אולי בת 100 שנים, הייתה אומרת להם משפט, אומרת לבנים, לנכדים שלה משפט, הייתה אומרת להם, הורים זה תענוג. והוא תענוג עילאי, והוא תענוג עצום. אבל הוא תענוג זמני. כל עוד שהוא קיים, צריך לנצל אותו. למה אני אומר את זה? לפעמים קורה ויכוח. פתאום אתה שומע אדם לא מדבר עם ההורים שלו, ככה וכך זמן. זה לא נתפס במוח. אסור שזה יתפס במוח. אם יש לנו משהו בעולם זה שלהם, זה לא שלנו. זה הכל מהם והכל שלהם. לכל היותר אנחנו מקסימום
שומרים להם על שלהם, לא יותר מזה. אם אנחנו שווים משהו, ואם יום אחד נהיה שווים איזה אגורה שחוקה, זה רק משלהם ושלהם. אין לנו משהו אחר בעולם, זולתם. זה המבט צריך להיות ליהודי. רבותינו ישבו כבוד אבי ואמו לכבוד השכינה הקדושה. זולת עניין אחד, שאם אביו או אמו אומרים לו לעבור על דבר השם כמו לחלל שבת, אז אסור לו, לא ישמע להם. כי גם אבי ואמו חייבים בכבודי, ברוך הבא רב. כי גם אבי ואמו חייבים בכבוד המקום ברוך הוא. אבל כאן אתה מבין את החשיבות הגדולה של אדם שזוכה לשמח את השם, לשמח את ההורים, להיות רגיש לצרכים שלהם, להיות ערני לצרכים שלהם. אבל בשלב מסוים בלתי נמנע שמגיע איתו של האדם, והכתוב מכריז כי לא ידע האדם את איתו. אדם לא ידע את הזמן. אי אפשר לתכנן, אתה יכול לתכנן 300 שנה קדימה, והקדוש ברוך הוא חושב אחרת. ומה שהוא חושב זה מה שיהיה, ישתבח שמו, כי הוא בעל הבית. ואז מגיעים לחלק השני של מכבדו במותו. וכאן ראוי להביא את מה שהביא אבא האהוב שלנו, עטרת ראשנו רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה וזכותי הגן עלינו. אמר אבא משם החתם סופר, שעיקר המעמד של האדם למעלה בעולם העליון, זה מי הילדים שנשארו אחריו, מי הנכדים שאחריו, מי הזרע שאחריו. אם הניח בנים טובים, נכדים טובים, אומרת הגמרא כאילו לא מת. היה אומר, צאו ראה עד היכן הדברים מגיעים. אם אדם היה רשע גמור, חוץ מהכבוד של הקהל הקדוש, בית הכנסת, והניח בן צדיק, מותר לקרותו צדיק בן צדיק. הוא צדיק תינח, אבל אבא שלו רשע. אם הבן צדיק, הופך גם את אבא שלו לצדיק. אבל אם אבא צדיק גמור, חסיד ומקובל ובקי ויודע ומה שאתה רוצה, והבן שלו רשע, מותר לקרותו רשע בן רשע. אבל אבא שלו צדיק. אבל אם הבן לא במקום, זה בעיה. העיקר, הכוח של האדם בחיים צריך להיות על החינוך. חינוך לא מתחיל בגיל 20. חינוך מתחיל מראשית הדרך. וגם מי שלא התחיל בראשית הדרך, אף פעם לא מאוחר. וזה צריך להקנות מהדייסה, עוד לפני הדייסה. אבותינו היו אומרים עוד לפני היצירה, שהכל יהיה בקדושה וכהלכה, כדי להוליד ילדים מחונכים. ככה היה אומר חזון איש. עד שתתאמץ הרבה על החינוך, תנסה להוליד אותם מחונכים. וזה אפשר. הכל אפשר, והכל תלוי בבחירה של האדם. ולכן אחד מהדברים שהכי קובעים את המעמד של האדם בעולמות העליונים, זה מי נשאר אחריו. זה פרק שאי אפשר לברוח ממנו. זהו פרק שאי אפשר להתחמק ממנו. זה פרק שבלתי נמנע, שחייב בפרק מסוים לעבור אותו. והשאלה איך עוברים אותו. יש עוברים אותו, אומרת הגמרא, כמה שאך בנית מחלבה. אומרת הגמרא, כמו להוציא שערה מכוס חלב. ויש בר מינן חוץ מהכבוד, כגבבה מעמרה. כמו להפריד קוצים מצמר, שזה קשה מאוד. וכן זה הדרך. מה אנחנו לומדים מההזכרה הזאת? שעיקר האדם זה המצב שלו למעלה. לכן קמת בבוקר, דבר ראשון, לפתוח קורבן התמיד. היה בית המקדש קורבן התמיד של שחר. מחפר על כל עבירות של הלילה. עכשיו קמים בבוקר, אין לנו קורבן התמיד, יש לנו תפילת שחרית. לפני שחרית לא עושים כלום. אז נאחר לעבודה, אז נאחר לעבודה. אם זה המחיר מצוין, ואם המחיר שבעבודה אי אפשר להתפעל שחרית, אז כנראה צריך להחליף עבודה, נלך למקום אחר. ומי שנתן חיים ייתן מזונות. פשוט מאוד. זה בכלל לא שיקול. כשאדם עושה ככה, קדוש ברוך הוא אף פעם לא יזוז מעליו. פותח את הבוקר ברגל ימין. גם סוגר את היום. בין הארבעים.
הערב, אחרי יום עבודה, ארוך, מעייף, מייגע, בית כנסת, קורבן תמיד שבין ארבע ימים, הנה מנחה, הנה שיעור מערב, הנה ערבית, והולך עם זה יחד. ככה שרה באשר חלקו. אומרת הגמרא הקדוש המדרש, מעולם לא לן אדם בירושלים ועבירה בידו. תמיד של שחר היה מחפר על כל אבונות של הלילה. תמיד שבין הארבעים על כל אבונות של היום. כך תמיד היו נקיים. מי היום הקורבנות שלנו? זה התפילות. אחרי שרה אדם שלא מפספס אותם. שבת זה שבת, תפילה זה תפילה. עול מלכות שמיים, כל דבר בזמנו. הדבר הזה מאוד מגדל את האדם. לפעמים, פעולות קטנות שהבנים עושים מלמטה, ממתקים אלפי דינים מעל ההורים שלהם למעלה. היה אומר רבא אהוב, רבי יורם מיכאי זכרו לטוב, רק כשמגיעים למעלה, מבינים כמה ערך ומשקל יש לכל מצווה. יש לכל קדיש, לכל אמן, כל אמן יש מרבה. כל חללי העולם לא יוכלו לשלם על אמן אחד. על שהכל נהיה בדברו אחד. על אמן יש מרבה אחד. על ברוך השם המבורך אחד. לכן אשרי אדם שלא יעבור יום בלי להתעלות בתורה ובקדושה ביראת שמיים. ריבוי המצוות, הצדקות והמעשים טובים של המנוחה. יהיו לה למליצי יושר. הייתה אשת חסד גדולה מאוד. סיפור עליה הרבה הרבה סיפורים של חסד, של צדקות, של נתינה, שהמעשים האלו יעלו ויגנו עליה וילכו לפניה, ימליצו בעדה טובה וברכה. זה המקום, אני לא רואה את חנניה, זה המקום לברך את בעלה היקר שהניחה לו חיים ארוכים, ארוכים טובים ומתוקנים, עם הבנים היקרים, האחים שלו התפרדו, שמשמח אותם ויגדל מעלתם ויחזק את רוחו של בעלה היקר חנניה לבריאות גוף ונפש, וימלא המקום חסרונו בקרוב ממש מכל החסרון של אלמנות והאלמנים של עם ישראל, מתוך קדושה וברכה ומזל עליון נזכה לגאולה שלמה ברחמים, תזכה לעמוד בתפילה על כל זרה ויוצא חלציה, שיזכו לעלות ולהתעלות בדרך השם, ללכת ולחזור למורשת אבות, וביתר שאת ויתר עוז, אמן, כן יהי רצון.